לכם. גם הערב, כמו בכל ערב, אנחנו פותחים עם חזרה אחורה בזמן. השבוע לפני 78 שנים הגיע ארצה הרכבת ועליה ילדי טהרן. ילדי טהרן אלה ניצולי שואה מפולניה, אשר נמלטו עם פרוץ המלחמה בשנת 39 מפולין, נמלטו לאזור הרוסי, כעבור מספר חודשים הם הוגלו לסיביר, רבים רבים נספו, רבים רבים חלו, ומשם אנחנו הגענו לסואץ, לנמל סואץ בדרך ארוכה, דרך ים סוף, ומסואץ ברכבת נסענו לארץ ישראל. ילדי פולין עולי טהרן, דרך מידודיהם נגמרה כבר והגיעו למחוז חפצם. חברות מגן דוד אדום עוזרות להוריד את הילדים ולהעבירם למחנה. ברציף התחנה מחכה הנריאטה סולד, בידה הופקדו הילדים הללו. יד ענפי שקדיה, הכל הוכן לקבל את פניהם. אבי ז"ל רשם אותי בתור יתום כדי שיהיה לי אוכל, איש לא חשב שאפשר יהיה ללכת הלאה להגיע לארץ. באיראן היינו כ6-7 חודשים, שם בעצם התארגנו. זו הייתה תקופת הרעב הגדולה ביותר. מבחינת האוכל אנחנו לא אכלנו יותר משאכלו במחנות ריכוז נאצים, לפעמים אפילו קצת פחות. הערב בתוכנית נשאל את הסוציולוג, הפרופסור גד יאיר, מה קרה לנו הישראלים ולמה אנחנו מצפצפים על המגבלות המוטלות עלינו עקב מגפת הקורונה. יאיר רטינגר ידבר איתנו על פוליטיקה, על תנועת חב"ד ועל הקשר ביניהן. ודוקטור לירז מרגלית תנתח עבורנו את התמונות שמציגים הפוליטיקאים על שלטי החוצות. הפסקה של דקה ואנחנו מתחילים. בזמן האחרון אנחנו שומעים יותר ויותר על המגזר הציבורי. בואו נבין רגע במי מדובר. המגזר הציבורי זה האח שלא עשה הפסקה במשך כל המשמרת. וזאת הסייעת בגן של הילדים שלכם. המגזר הציבורי זה עובד המעבדה, שקובע מי חיובי ומי שלילי. וזאת העובדת הסוציאלית שמנסה יום יום להפוך מצב שלילי לחיובי. אלה האנשים שקובעים בשבילנו את התור לרופא, שנותנים לנו מענה כשמתקשרים לעירייה, שעוזרים לנו בביטוח הלאומי, בשירות התעסוקה ובמשרדי הממשלה. האנשים שמפנים את פחי הזבל שלנו. לעובדי המגזר הציבורי יש שמות ופנים. תסתכלו סביבכם. אתם מכירים אותם. אלה חברים שלנו, מכרים, קרובי משפחה. המגזר הציבורי הוא עמוד השדרה של המשק הישראלי. והוא נוגע בחיים של כולנו. מגזר ציבורי חזק מחזק את כולנו. ההסתדרות, הבית של העובדות והעובדים בישראל. נגיד שלום לפרופסור גד יאיר, המחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה באוניברסיטה העברית. הטרחנו אותך לאולפנינו כדי לנסות לעזור לנו להבין מה קורה לנו, הישראלים, החברה הישראלית, בשנה האחרונה. אנחנו בעיקר רואים מה שקורה בימים האחרונים, אותה סולידריות מפורסמת, אותה ערבות הדדית, אותה, הכל כאילו מתעדה, כמובן על רקע הגבלות הקורונה, אף אחד לא מקפיד על שום דבר, אף אחד לא שומר על שום דבר. קח את זה מפה. אנחנו נגיע לעיקרון הפרייר, לא תצא פרייר, והיחסים בין הגושים בתוך ישראל, ואני רוצה לפתוח בפרספקטיבה בינלאומית, טיפה. מהבוקר, נתונים מהבוקר, באוקלנד, ניו זילנד, 1.5 מיליון תושבים, נמצא מקרה אחד, ראשת הממשלה הוציאה כרטיס אדום והודיעה לתושבי אוקלנד, יורדים 5 מיליון התושבים של ניו זילנד. אתם יורדים עכשיו למקלטים, כולם סגורים בבתים, על מקרה אחד. לפני שבוע היו 3 מקרים, סגרה ל3 ימים את כל אוקלנד. והתפיסה שלה היא ש-we are a team, אנחנו צוות, אנחנו שחקנים ביחד. וזה נותן פרספקטיבה למה שקרה אצלנו, של התפרקות טוטלית, של מה שריבלין קרא בזמנו הסדר הישראלי החדש, שבו הוא אמר, החברה שדמיינו אותה לחברה מאוחדת, בעצם הולכת ומתפתחת לחברה של 3 ו-4 שבטים, והוא נתן מעין סימן נזרה לעתיד ואמר, השבטים הללו הולכים לא להסתדר בעתיד וכדאי שנגיע לאיזשהו מכנה משותף. אני חושב שהקורונה חשפה
את השברים האלה שריבלין זיהה כבר... אתה חושב שזה עניין של שבטים? כי אני רואה כאן דווקא אחדות ישראל נפלאה. כולם פה מזייפים באותה רמה. בשוק הפשפשים ראינו בסוף השבוע קבוצה אחת, החרדים היא קבוצה אחרת, הערבים זה קבוצה אחרת, כל אחד בשדה שלו, וכולנו... עם ישראל חי, או לא? כן, אז קודם כל, כן, יש התפרקות, אבל זה, אני אחזיר אותנו לעיקרון של לא תצא פרייר. ההתפרקות הזאת לא התחילה בבת אחת. אני מזכיר לך, לפני שנה, מדינת ישראל בימי הסגר נראתה כמו יום כיפור. הציבור ציית באופן מוחלט, היה חשש מאוד גדול. מידת הפחד, אם נחזור לדיווחים מלפני שנה, והיו 3 מתים ו4 מתים, והפחד היה באוויר, והיום 40 ביום ו50 ביום, וכאילו שום דבר. לא מפחיד אותנו יותר. אז קודם כל יש את הפרספקטיבה של הזמן שעברנו, אבל גם היחסים שריבלין זיהה בין השבטים גורמים לכך שאם הם לא שומרים, למה אני צריך לשמור? אם בגללם עושים לנו סגרים, אני לא יישב בבית מחוסר עבודה, אז היחסים האלה הופכים ליחסים דווקאים. אבל אתה חושב שזה, החתונות במגזר הערבי מתקיימות כי החרדים עשו ככה, והאלה יצאו בשוק הפשפשים לבלות כי הרב קניבסקי אמר? לאט לאט זה מה שקורה, כי המדינה מאבדת את המשילות שלה. מה שקורה זה שאנחנו רואים לאט לאט שחוסר הציות הזה מלווה בחוסר משילות, שהממשלה, גם בתוכה יש התנגדויות כן. למהלכים של הממשלה עצמה, אבל גם המשטרה מאבדת את יכולת האכיפה, וכשציבור אחד רואה ציבור אחר משתחרר מהלחץ של הממשלה, שואל את עצמו, למה אני צריך לצאת פרייר? וראינו את זה מאוד בולט. אבל הנה, נתת את הדוגמה הניו-זילנדית. בוא נעשה להשוות בין החברות. הרי אם פה מישהו היה מבקש להכניס אותנו לסגר בגלל חולה אחד, היינו צוחקים, אחד מאיתנו לא נכנס לסגר. אז מה גורם להם שם, לאותם 1.5 מיליון להיכנס לסגר ולציית, כשאנחנו כאן על 6,000 מתים לא מצייתים? כן, אז קודם כל צריך, אם להמשיך עם הדוגמה הזאת, לנו יש פי 200 ומעלה מתים מאשר בניו-זילנד. הם התחילו בדיוק כמונו את המגפה, אלא שההתמודדות של החברה הניו-זילנדית הייתה... כן, צריך להגיד בעניין של הקורונה והתחלואה וההדבקה, ואז הניו-זילנדים הם סיפור אחר מכל העולם, אבל לכן נוח לי לא להתעסק עם הקורונה שלהם מול הקורונה שלנו, אלא החברה שלהם מול החברה שלנו. כן, גם שם וגם במדינות סקנדינביה, יש לך מדינות שרמת הציות היא מאוד מאוד גבוהה, לא צריך להפעיל כוח כדי לכפות על החברות הללו. ראש ממשלה נותן בקשה והציבור מציית, מבין באופן מושכל שיש פה עניין מסוכן ושצריך להקשיב לו. אצלנו החוצפה, כשאנחנו מאוד מאוד מתלהבים ממנה, להחציף פנים לסמכות, להיות דווקאי כלפי סמכות, שבמקומות מסוימים זה מאוד טוב לישראליות, כן? הסטארט-אפ ניישן מרוויח מהדבר הזה, אבל בעניין של הקורונה, מה שהיה צריך... זה ציות מוחלט. ההיסטוריה אבל מלמדת שהרגעים היחידים שבהם ידענו ממש להתחבר ולעשות אחד בשביל השני, סולידריות, הייתה רגעי מצוקה. וזה רגע מצוקה. לכאורה בקשיים האלה, שם היינו כולנו אחד בשביל אחד. כן, אז אתה יודע, אין את הקריאה צבע אדום, צבע אדום, צבע אדום, שמורידה את כולנו לארץ. הקורונה פוגעת בלי שרואים אותה. ואתה לא, אלא אם אתה מסתובב בשכונות חרדיות ורואה הרבה מודעות אבל אתה לא רואה את הדבר הזה, אז אין איזה תחושת חרדה שזה כאן ועכשיו, אם לא נציית זה, אז החללים נופלים לאט לאט מסביב. מה היית משנה? אני ממנה אותך עכשיו ממש ל2-3 דקות לראש הממשלה, נשיא המדינה, מה שאתה רוצה, פרויקטור הקורונה. אני חושב שריבלין צדק בקריאה שלו לקיים סדר חברתי, שבו מזמינים את כולם אל שולחן קבלת ההחלטות, ומייצרים איזושהי הסכמה על התנהגות חברתית משותפת, על קבלה של נורמות משותפות כלפי ויזווי, כלפי השלטון, כי מה שאנחנו רואים כאן, אתמול אפשר היה לראות את הבובה של המפכ"ל כבר תלויה, כמו שהיינו תולים בלג בעומר כן. את היטלר, דברים שלא היה ניתן להעלות על הדעת קודם, והנה הם כמו שריבלין חזה, ממש בחצר האחורית שלנו. פרופסור גד יאיר, תודה רבה לך. תודה. בשמחה רבה. אנחנו נצא להפסקה קצרה, ואחריה כיצד שינה פוטושופ את ההסתכלות של הבוחרים על מנהיגי המפלגות. מיד אנחנו חוזרים. בראשון. צהר
רשימה של הצעות חוק, וכאן כתוב לך מה להצביע. וזה לא משנה מה דעתי, אם אני בעד או נגד. נכון. כאן 11 מציג גילי איצקוביץ', אבי קושניר, ענת וקסמן, קובי מימון, נעמי לבוב, יניב ביטון, צחי הלוי, ליטל שוורץ. ביקשת 1147 הסתייגויות לתקציב. הרבה לא ספר. תסתכלו עליהם ותראו מה נהיה מאיתנו. תהפוך את זה לדף מסרים, ונתחיל לדחוף לתקשורת ורשתות. מותק בול באמצע, סדרה חדשה, מראשון, בכל ערב אחרי החדשות. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות... לשמיעה טבעית יותר, ריסם 1, מכשיר שמיעה מהפכני, מבית אודיומדיק. כחול שמיים או כחול ים, העיקר שתנשמו אוויר נקי יותר בבית עם אקו 2 של טמבור. שואלים אותי מה הסוד שלי? ביקיור לייזר. ביקיור לייזר. הבחירות לכנסת ה-24 היו מעט שונות. כשאני אומרת מעט, אני מתכוונת להרבה. לכל קלפי יסופקו אמצעי מיגון וחיתוך. וכן, מחיצות שולחניות שיפרידו בין חברי הוועדה לבין הבוחרים. ליתר ביטחון. נכון, סרג'ו? מספר בעלי זכות הבחירה בכל קלפי הופחת ל-650. המשמעות, עוד כ-1,100 קלפיות בכל הארץ. וגם יותר מ-1,000 קלפיות יהודיות יוקמו בבתי אבות, בדיור מוגן ובמקבצי דיור. חולי קורונה ומבודדים יצביעו במאות קלפיות במתחמים נפרדים ומרוחקים. בוועדת הבחירות המרכזית לכנסת עושים הכל כדי שנוכל להצביע בבטחה. בואו להצביע. בטוח להגיע. שוב שלום ליאיר אטינגר. שוב שלום. עכשיו אנחנו מדברים על חב"ד, ובעצם נדמה לי שכל העסק התחיל מטור של נחום ברנע, בידיעות אחרונות, שבו הוא ציטט לכאורה שיחה בין יאיר לפיד לבין מישהו מראשי חב"ד, שיחה שבה לפיד אומר, אם תתמכו במפלגה של סמוטריץ', אני ארדוף אתכם, או לא זוכר בדיוק את... ארדוף אתכם. ארדוף אתכם, כן, זה הניסוח. זה היה הציטוט, אחרי זה הוא ככה קצת ריקח את זה, אבל הוא דיבר על נגמר הסיפור, על חנוכיות בכל צומת בחנוכה, ובעצם נתן לנו איזושהי הצצה לאיזשהו חב"ד התדמית שלהם, בתפקיד שלהם כסוכנים של יהדות בארץ ובעולם, ובין הסיפור הפוליטי. וכאן יש סיפור מעניין, קלמן, והסיפור הוא מה תעשה חב"ד, זה בעצם גם קצת פותח לנו מה יעשו הציבור, מה יעשה חלק מהציבור החרדי. נגיד שלרקע חב"ד היא תנועה שהיא לא מפלגתית, אבל היא מפלרטטת עם ה... מפלגות פה ושם. בדיוק. אז חב"ד היא לא חלק מיהדות התורה. הייתה, פעם הם היו. היא לא חלק, היא עם איזה אטום חופשי באוויר. החבר הכנסת אליעזר מזרחי. אליעזר מזרחי עם התרגיל המסריח, ואחרי זה היה, אולי נראה, הסיפור של בחירות 96, ששם חב"ד מילאו תפקיד מאוד משמעותי בדחיפה מסיבית של נתניהו. טוב ליהודים. נתניהו טוב ליהודים, אולי נראה רגע את זה, ואז נדבר על מהי חב"ד, מי חב"ד, ומה זה אומר לנו היום. שבוע לפני הבחירות יצא הקמפיין הזה אל הצמתים, אותו קמפיין שיש הבטוחים עד היום, כי הוא שהכריע את התוצאות. על פי הפרסומים שמעולם לא הוכחשו, המיליונר האוסטרלי יוסף גוטניק, איש חב"ד, הוא שמימן את הפרסום. נתניהו זה טוב ליהודים. וזה נתניהו, זה טוב, לא יהודי. כן, אז בזמנו היה סיפור של... זה היה מסר שהיה מאוד בוטה, מאוד חזק, וגם מאוד כנראה הועיל לנתניהו. אבל לחב"ד יש שתי עונות, נגיד את זה ככה. העונה האחת זה סיפור של דת ומדינה, דיברנו קודם על גיור. גם הנושאים האלה מאוד מאוד עניינו את הרבי מלובביץ' בזמנו, שנפטר ב-94. כל העניינים האלה מאוד עניינו אותו, והוא רצה ש... חב"ד תתמוך במפלגה חרדית. אבל מהצד השני, גם שלמות הארץ עניינה את הרבי מלובביץ' ואת חב"ד לדורותיה, ותמיד המשחק הזה הוא בין שני הדברים האלה, בין שני הערכים המרכזיים האלה שחב"ד מתעניינת בהם. עכשיו, אם אתה מסתכל, בבחירות האחרונות למשל, כפר חב"ד זה בעצם המעבדה הכי בטוחה לבדוק את הקולות של חב"ד, כי זה מקום הומוגני שבו יש אלפי בוחרים של חב"ד. אז שם דווקא אתה רואה שהמפלגה הגדולה הייתה יהדות התורה, ויש איזשהו תהליך מעניין של נדידת קולות לכיוון יהדות התורה, למרות שחב"ד איננה חלק מיהדות התורה, לא מיוצגת שם, ואפילו יש לה היסטוריה של חריקות עם הממסד של יהדות התורה. אבל מהצד השני,
כאמור, תמיד, תמיד אתה רואה שחבד נותנים הרבה מאוד מהקולות למפלגה הימנית ביותר. אז זה היה בעבר יחד של אלי ישי, קיבלו 75% מהקולות בכפר חבד. סמוטריץ' בסיבוב הראשון עם האיחוד מפלגות הימין, קיבל שם 55%, יותר מיהדות התורה. אז מה קורה פה בעצם? בא סמוטריץ' בבחירות האלה, ולכאורה פותר את הבעיה. סמוטריץ' יושב על שתי העונות שמעניינות. אם אנחנו שואלים מה אתה יותר ימני, יותר או דתי, יותר סמוטריץ' נותן לך גם את זה וגם את זה. סוגר לך את הפינה, הוא מתעניין בדת ומדינה, תהיה בטוח שהוא מוציא כבר הודעות על הסיפור של הגיור. אין שום ספק, הוא מאוד מאוד תומך בחרדים בהרבה מאוד דברים שהוא עושה. ומהצד השני, יש יותר ימין מסמוטריץ'. נגיד עוד יותר, סמוטריץ' זה סמוטריץ' ובן גביר. בן גביר עצמו קיבל אחוזי תמיכה מדהימים בכפר חב"ד, כשהוא רץ לבד. כן? זאת אומרת, ברור לחלוטין שיש כאן תמיכה אדירה. אבל בעצם כל הסיפור של חב"ד הוא רק קצת משל למה שקורה בכלל אצל החרדים. מכיוון שסמוטריץ' הוא שחקן נורא נורא מעניין בבחירות האלה. השחקן שבעצם קורץ לחרדים בכלל מבלי לפנות אליהם באופן ישיר. ויש איזשהו כוח משיכה לסמוטריץ', ולא נעריך עכשיו, בכל מה שקורה בפוליטיקה החרדית בשנה האחרונה, יש איזשהו כוח משיכה לסמוטריץ' בקרב אנשים שנואשו קצת מהפוליטיקה זה החרדית. זה בגלל סמוטריץ' האיש, נכון? כי אני לא זוכר בעבר שמפלגות של הציונות הדתית היו אטרקטיביות לחרדים יותר מדי. נכון, סמוטריץ' יש לו כוח משיכה, וכאמור, גם בן גביר. אז הם בעצם איזה מין פאוור קאפל שמאוד מאוד מטריד הרבה מאוד מהפוליטיקה המיינסטרימית, אבל בחב"ד זה בעצם נחשב, זה נחשב, הם נחשבים, יש להם ערך, הם פאוור קאפל. אבל הסיפור הוא בעצם הפחד ביהדות התורה למשל, ובש"ס, זה מפני זליגה של אין לדעת כמה קולות שיגיעו בסופו של דבר לסמוטריץ'. זה לא מנדט, קלמן, זה אולי חצי מנדט, אבל גם החצי מנדט הזה יכול להיות נורא משמעותי, הוא עליות או לחדול של סמוטריץ', יכול להיות שהוא יעביר את סמוטריץ' את אחוז החסימה, ויכול להיות שהוא ימנע מיהדות התורה את המנדט השמיני, שהיא תמיד עוסקת בו. על הגבול שלו, כן. בדיוק. ולכן הסיפור של סמוטריץ' נורא מעניין. שים לב למשהו אחד ככה לסיום, סמוטריץ', כמו שאמרתי, לא מנהל קמפיין גלוי מול החרדים. אבל אם אתה עוקב אחריו בטוויטר, אתה תראה את כל הזמן את הריקוד הזה שהוא רוקד מול החרדים. אתה רואה, הוא מגן החרדים בטוויטר בכל מיני מתקפות, עם התחקיר של ערוץ 12, ומצד שני, כאשר מצייץ כל צילום של בית מדרש שבו חרדים יושבים ולומדים גמרא. לגמרי, השבוע צייץ ציוט תמונה מפוניביץ' שיש שם תמונות שלא רגילים לראות כמותם, נגיד בקורונה, והם קצת דוקרות בעין להרבה מאוד אנשים. סמוטריץ' משתף את התמונה הזאת עם המילה מדהים. זאת אומרת, כל הזמן זה משהו כזה קצת מין פסיבי. אני לא באמת בקמפיין החרדי, אבל אני כל הזמן שם. כמה מפלגות החרדיות, בעיקר יהדות התורה, בלחץ מהעניין הזה? בלחץ בהחלט, אבל זה בדיוק הדבר הזה שלא ממש מדברים עליו. למה בעצם? מכיוון ש... הרי לא נראה קרב ראש בראש גפני מול סמוטריץ', נכון? לא נראה, וזה בדיוק הקטע. זאת אומרת, יש כאן איזה משהו, אני לא גונב לכם, אני הציונות הדתית. אני סמוטריץ' הציונות הדתית, אני בכלל לא פונה לחרדים, אבל בעצם אני כן פונה כל הזמן, וגם להם אולי אין להם אינטרס להגדיל אותו עד כדי כך, ולהציג אותו כיריב האמיתי שלהם. כן, מה אנחנו רואים פה? מה שאנחנו רואים פה זה איזשהו דף, זה כמובן, זה רק סקר טוויטר, כן. אבל בסקר טוויטר הזה אתה רואה שמבין כמה אפשרויות שניתנו, המפלגה הגדולה ביותר מבין אנשים שמזדהים כחב"ד, זה הציונות הדתית. אז מדעי זה לא, אבל אני חושב שזה נותן לנו אינדיקציה לא רעה בכלל, לראות איזשהו חלק בבחירות האלה שלא כל כך מדובר, אבל הוא ציר נורא נורא מעניין שבין סמוטריץ' לבין המפלגות החרדיות ונתניהו. מעניין. יאיר אטינגר, תודה רבה לך. ערב טוב. שלום לדוקטור לירז מרגלית, חוקרת התנהגות בעולם הדיגיטלי, מהמרכז הבינתחומי הרצליה. שלום, ערב טוב, קלמן. מה את מדברת איתנו על המראה של המועמדים השונים בבחירות, כפי שהם נשקפים אלינו משלטי החוצות או מהמודעות בעיתונים? למה זה משנה כל כך? אנחנו הרי מכירים את האנשים האלה כבר, אכפת לנו איך נראה נתניהו אחרי 250 שנה שהוא איתנו. אז כן, תתפלא, וזה משנה, ולא מעט מחקרים הראו שכשיש אחוז גבוה של מתנדנדים, ועכשיו באמת בבחירות הנוכחיות יש אחוז מאוד גבוה של מתנדנדים, משבר הקורונה נתן את אותותיו, וכשאנחנו מתמודדים עם סוג של חוסר ודאות, כשאנחנו לא יודעים מה לעשות,
אנחנו מסתמכים על רשמים לא מודעים, ומסתבר שאם אנחנו עושים ליטושים קטנים, שינויים מאוד מינורים בתמונות, הם יכולים להשפיע בצורה מאוד משמעותית על הרושם שאנחנו מקבלים, ואותו רושם יכול להכריע בקלפי לאיזה מועמד נצביע. דוגמאות. אז אני אתן דוגמה. נתחיל עם מרב מיכאלי. אוקיי. מצוין. אז אני לא יודעת ככה אם יצא לך לבחון לעומק את הקמפיין שלה, אבל אני בטוחה שכל מי שראה אומר, יש פה משהו שונה. ומה ששונה פה זה שהיא נראית מעט יותר נשית, מעט יותר סומק בלחיים, מבט מעט פחות לוחמני. והתמונה הזאת בעצם מלווה בקמפיין שאם אתה תשמע אותה מתראיינת, היא כבר לא מדברת לנשים בלבד, כמו שככה נהגנו לצחוק ולראות אותה, אלא היא מדברת גם לגברים וגם לנשים. זה כבר לא הציבור חושבת, זה הציבור חושב וחושבת. בדיוק, okay. כן, שמת לב נהדר, הציבור חושב וחושבת, כי היא הבינה שזה לא משחק לטובתה, היא הבינה שבעצם היא לא רוצה לפנות רק לנשים, וכדי להיות יותר מיינסטרימית, שזה באמת מהות הקמפיין שלה, היא חייבת לפנות רק לגברים, וקלמן איך פונים לגברים, אין מה לעשות, כדי לפנות לגברים, אנחנו צריכות להיות מעט יותר נשיות. מעניין. בואי ניקח עוד דוגמה. אז ניקח את לפיד. אם אנחנו מדברים על לפיד, אז למעשה, מבחינת נתניהו מיצב את לפיד כיריב האולטימטיבי שלו. עכשיו, לפיד יש לו בעיה. כלומר, עם השמאלנים, עם הליברלים, הוא כנראה, בעצם הוא הכוכב העולה. יש לו לא מעט מנדטים, אבל הוא רוצה לפנות גם לימנים. עכשיו, תן לי לספר לך מה מחקרים בפסיכולוגיה מדברים על ההבדלים בין ליברלים וקונסרבטיבים, שזה בעצם לימנים ושמאלנים אצלנו. אז אצל שמאלנים, מסתבר שהם יבחרו בצורה לא מודעת, במועמד שנראה ככה קצת יותר נשי, יותר רך, מראה אפילו יותר יפה ואטרקטיבי, אבל אצל קונסרבטיבים, מה שהם יעדיפו את המראה הדומיננטי, הקשוח, הלוחמני. כמעט להגיד הרע, נכון? אפילו הרע, כן. ואם אתה שם לב, אני לא יודעת אם תבחין בשינויים המינוריים האלה, אבל יש סוג של כיעור, אני מצטערת לומר את זה, של הפנים של לפיד, הוא כבר לא המסוכס החתיך היפה, הוא רוצה לצאת מהדימוי הזה, כי הדימוי החתיך המסוכס לא הביא לו מספיק קולות, והוא מנסה לבוא ולדבר גם לימניים שבינינו. אוקיי, אמרת חתיך מסוכס, אז בואי נלך לאביגדור ליברמן. אז כן, כמובן שאנחנו שומעים את המילים חתיך מסוכס, זה מה שעולה לנו בראש, אביגדור ליברמן, ברור, ויש שתיארו אותו, אני לא אגיד מי, כאילו הוא קם משינה בתמונה הזאת, אבל אין לי ספק שכל מי שמסתכל על התמונה הזאת, רואה שהוא כבר, אין פה את המבט הלוחמני, הדומיננטי, אביגדור ליברמן, המאוד מאוד אפילו ברוטלי, שנהגנו לראות עכשיו, שככה הוא מצב את עצמו, והנה הוא הולך כמה צעדים אחורה, עם אותה דומיננטיות, והוא מנסה לבוא ולייצר מראה יותר הוגן, יותר שקול. כי זה כבר לא ליברמן שבא לכסח לערבים את הצורה, זה ליברמן אחר. ליברמן אחר לגמרי, הרבה פחות מיליטנטי ולוחמני, והרבה יותר, אני רק נגד החרדים, אני רק רוצה לעשות צדק ושלום, ולמעשה הליטושים של התמונה הזאת מאוד מאוד מלווים את הקמפיין ואת המסרים שהוא רוצה להעביר. מילה אחרונה על ראש הממשלה, נתניהו. אז כמובן, ראש הממשלה, מבחינתו, הקמפיין זה אין מישהו שיכול להגיע לרמה שלי, ואם אתה רואה בעצם איך הם עיצבו את העימוד הזה, זה שבעצם אני אפילו לא משתווה לכל המועמדים שיש פה, אתה רואה מעין חיוך, אפילו מתנשא מעט ארוגנטי, ששם את כולם בצד, אין לי בכלל ממי לפחד, אין יריב שישווה לי כרגע. דוקטור לירז מרגלית, תודה רבה לך. ערב טוב. להתראות. אנחנו סיימנו. אנחנו נהיה כאן גם מחר, באותה שעה. עכשיו העולם היום עם גילי כהן. שלום גילי.